أي يا איזה סיפורים רבותיי, איזה סיפורים, איזה סיפורים. אתם שמעתם על הסיפור הזה רבותיי? חבר וחברה ביחד נוסעים באוטו, היו במסיבה הנוראה הזאת, מסיבת טבע, מסיבת טבח. הם היו שם במסיבה הזו. תפסו אותם המחבלים, חבשו אותם לאוטו. החבר כל הדרך בכה, צעק, הורידו אותו, זרקו אותו מהאוטו. ירו לו בראש, זרקו אותו מהאוטו. חברה נשארה לידם, הם עצרו. ואמרו לה, בוא איתנו, אנחנו הולכים לחפש עוד, אז הם לוקחים אותה, תזרי לעשות בעיות, אה? והם מסתובבים, אז הוא אומר לחבר שלו, לכלב השני, תחזיק אותה, סליחה, אני מבקש מחילה מהכלבים, זה לא כלב. אין כלבים כאלה. אין כאלה כלבים. זה לא חיות. מי שאומר שזה חיות פוגע בחיות. זו מפלצות. רבותיי, אומר לחבר, תחזיק אותה, תזרי לעשות בעיות, הוא אומר לה, איך שאת רצה, אני יורה בך. ההוא הלך, תקשיבו טוב רבותיי, יכול להיות דבר כזה? אין להם לב בכלל. מה אומר לה הוא? תברחי. תברחי, לכי. אני פה, אל תדאגי, תברחי. מה? אבותיי ברחה, נשכבה בין גופות, מרחה על עצמה דם, ושכבה שמה, עברו הרשעים האלה ונשארה חיה. דברים הזויים. מי שצריך לחיות, יחיה. ילדה אחת הגיעה לשמה. הייתה במסיבה. אתם יודעים איך קרה, הבן שלי, רב שמואל, אמר לי? כתבו על המסיבה, איך, מה היה כתבו? אתם ראיתם את השלט של המסיבה? הפיגוע הבא! עם מלא אלפים, הבא, הפיגוע הבא. זעזע. פשוט מטורף. היא הגיעה לשם, היא ראתה את המחבלים. התקשרה לאבא שלה שבוא לקחת אותה. בסוף היא השיגה טרמפ, והיא ברחה משם, אבא שלה הגיע לשם ונהרג. היא קראה לאבא שלה לבוא למות. מי צריך למות בעד שמה? מי ששמה אפילו לא צריך למות, הוא ילך הביתה. אתם מבינים שלכל כדור יש כתובת? אמר החזון איש, לכל כדור יש כתובת.